עכשיו זה השלב שאנחנו מקליטים ולא שומעים אותנו כי שכחנו איזה כפתור. בכל מקרה, שלום לכולם. לשיר הזה קוראים I'm a loser baby, so why don't you kiss me? לא מהתחלה. לא טוב. לשיר הזה שלום לכולם. הנה השיר הזה שהפעם אנחנו מקליטים ושוכחים. לשיר הזה קוראים I'm a loser baby, so why don't you kiss me? בסדר. טוב, בסדר, אז תתחיל. שכחתי להציג את האורח שלנו. הבאנו את יצחק קלפטר. יצחק קלפטר, בבקשה. שאמא שלחה אותי לגן, ישר שמו אותי בטרום. שכולם התחילו את הבית ספר, אותי השאירו כיתה במעון יום. תעודת בגרות לא הוצאתי, למרות שהלכתי למכון לחץ ושעמום. ממילא לא למדתי כלום בתיכון, חוץ מלזייף פתקים ולהבריז בתחכום. לא אני מפסידן, איש כזה קטן. מה תאמר לה, מה תאמרו, לאן נלך בחיי, לאן? גיסו אותי איכשהו לצבא. גיסו אותי איך של הצבא, אבל לא פגעתי במטרה כמו עכשיו. ושנלחמתי בלבנון, החיזבאללה חשבו שהצבא בחופשה. אחר כך נסעתי לטיול, ומיד נאלצתי לחזור חזרה. כי פג התוקף בדרכון, והמטוס המריא מזמן. כן, כך הלכה לי כל החופשה. אני מפסידן, איש כזה תאמר למה תאמרו, לאן נלך בחיי, לאן? תקשיבו, תקשיבו, יצאתי עם הבחורה הכי הכי מדהימה, והחברים הכי הכי טובים גנבו לי אותה. אף פעם לא הבנתי מה היא עשתה איתי בכלל, ושנשארתי לבד, הבדידות גם עזבה אותי. אומלל, אומלל. התלחמתי בעובדה שיש לי עבודה כזאת מוצלחת, באמת, מעולה. עד שיום אחד החליטו לקצץ, והפרק אותי, חייכתי כמו אידיוט, אני מפסידן אמיתי. אני מפסידן, איש כזה קטן, ומה תאמר לה, מה תאמרו, לאן נלך, לחיי לאן. סולה מפסידן, בבקשה. תודה רבה לגיטריסט המפסידן שניגן איתנו היום, וחזרה לפזמון כולם ביחד. הוא מפסידן, גיטריסט כזה זייפן. מה תאמר לה, מה תאמרו, מה תאמר לה, מה תאמרו, מה תאמר לה, מה תאמרו, לאן ילך בחיי, לאן? כן, זה לא הסוף. קניתי טלוויזיה צבעונית, אחרי שנה נגמרו אחריות ונותרתי בלי צבעים. קניתי גם בית ומכונית, משהו באבו אבו. באתי למנוחה, לנחלה, ומה גיליתי? לא באמת, מה גיליתי? מלונה ומכונית צעצוע. התחתנתי עם ילדים שנתנו לי לפתור להם את השיעורים, עד שהם גילו שאבא שלהם מבין רק באפסים. נבחרתי לבד הבית ושילמתי בעצמי את כל החשבונות. כן, רק מפסידן אמיתי יודע לעשות עבודה טובה בלי שום שום בעיות. אני מפסידן, איש כזה גלפן. מה תאמר לו, מה תאמרו, לאן נלך בחיי, לאן? ואמא שלי אומרת, מתי, אתה כמו כולם, זה עוד יבוא. אבל אמא, אני מפסידן ואין לי לאן ללכת מפה. ואבא חושב שהחליפו אותי עוד בבית חולים, אבל מי כמון יודע שרק מפסידן אמיתי יכול להביא ילד עם פרטים כל כך דומים. מפסידן,
המתחרה האמיתית שלנו, מלכת האמבטיה. ותודה על החזרה.